מלחמה על הבית. אחיות, אנחנו קיבלנו על עצמנו משימה, להגן ולשמור על מדינת ישראל. לאתר, לעקוב ולהכווין איפה שנדרש כדי להכריע את האויב. הכוח שלנו רוצה הרבה מעבר לצוות שעובד פה מולי. הוא ממשיך בזרוע הים, בצהל, במערכת הביטחון ועד לאזרחי ישראל בעורף. עם שלם שנלחם. כעת אנחנו מתייחדים עם זכרם של נופלינו ב-76 השנים האחרונות. פקודים. מפקדים. חברים. משפחה. כל אחד מהם. לתת מעצמו הכל למען. הגעלת המולדת. ולחירות ישראל. אנחנו נמשיך את המורשת שלהם. המשימה שלנו עוד לא הסתיימה. אני מבטיח שאנחנו נמשיך להילחם יחד. אני אוהבת אתכם. וגאה לך כדאי. אתם פה כדי שכל אזרח בישראל ידע. אנחנו כאן. אנחנו כאן. אנחנו כאן. אנחנו כאן. אנחנו כאן. אנחנו כאן. נמשיך להילחם להשגת המטרה. עד כאן, ממשיכים במשימות, מפקד צור.